בוקר טוב. מי זו הכוסית הזאת? בוא נריח. כן, בוא נדליק אותה עם כמה ליקוקים. פה. די, תעזוב, תמשיך. די, נו, תמשיך. אני אמתין בסבלנות, בסוף היא תישבר. הנה היא קמה. אני אשחק אותה שלא מתאים לי, אני אעשה לו ככה עם הזנב, אני אתיישב לי. אני חושב... אוי, את האוזן הוא נושך. אוי, הוא נושך את האוזן. מה? זהו? נגמר. הוא גמר. טוב.